תקשיבי, אני מצאתי פתרון לשקיות האלה, לעיגולים השחורים שמתחת לעיניים, שמטרידים אותי שנים. נכון, כל בוקר אני קמה עם הקיאויות האלה, עם הנפתחות הזאת, ואני מרגישה עייפה, אני נראית עייפה וטרוטה. מצאתי פתרון קסם. תראו מה קורה פה. אנחנו רבע שעה אחרי, העיניים שלי עם אור אחיד, נעים למגע, התוצאות הן מיידיות, זה פשוט מטורף. אין לי את הקהות שהייתה לי, השינוי הוא פשוט מטורף. אין לי את הנפתחות, העיניים שלי נראות זוהרות, כאילו הרגע יצאתי ממכון יופי. אני מרגישה 10 שנים פחות, העיניים קלילות יותר, בוהקות יותר, למראה אחיד, זה פשוט הפתרון המושלם. תקני את זה, יש את זה בכל בית מרקחת, או שתיכולה להזמין באינטרנט. אני ממליצה ממש בחום, את תודי לי על זה אחר כך.